מבקר המדינה בדק. למידה לאורך החיים והכשרה מקצועית למבוגרים. התאמתן לשוק העבודה המשתנה. בעידן של שינויים טכנולוגיים מואצים, עובדים שלא ירכשו את המיומנויות והידע הנדרשים, עלולים להיפלט למעגל האבטלה. החשופים ביותר לכך הם עובדים מהחברה החרדית ומהחברה הערבית, ועובדים מעוטי מיומנויות המועסקים במשרות שצפויות להיעלם מהעולם. יותר מ2.5 מיליון עובדים המועסקים במשרות בסיכון גבוה ובינוני יצטרכו בעתיד הקרוב לחשב מסלול מחדש. כדאי ואפשר להתאים את כישורי העובדים לשוק העבודה המשתנה במסגרת למידה לאורך החיים עבור מבוגרים, מועסקים או מובדלים. בביקורת נמצא שמערך ההכשרות המקצועיות מסורבל, מכשיר מעט מדי עובדים וגם אינו משתף מספיק את המעסיקים. בשנת 2018 השתתפו 53,000 בהכשרות מקצועיות וטכנולוגיות, למול עומדן של כ-600,000 עובדים במשרות שהן בסיכון גבוה להיעלם משוק העבודה בשנים הקרובות. עוד נמצא כי כ-29% מכל שנתון של צעירים, רבים מהם מרקע חברתי-כלכלי חלש, אינם משתתפים לא בהכשרות ממומנות ולא בלימודים אקדמיים. הדבר עלול לפגוע בהשתלבות טובה של צעירים אלה בעבודה. נמצא גם שהיקף לימודי האנגלית בתיכון ובהכשרות מקצועיות למבוגרים אינו צפוי לענות על הצרכים בשוק העבודה המשתנה. נוסף על כך, הדוח חשף כי אין לממשלה תוכנית כיצד לגייס ללמידה אוכלוסיות הזקוקות לכך, והעלויות מונעות מרבים להשתתף בלמידה ובהכשרות. אין גורם אחד המוביל את התחום, וריבוי הגורמים עלול להקשות על הציבור להכיר את האפשרויות ולבחור מתוכן. מבקר המדינה ממליץ כי משרדי הממשלה הרלוונטיים יתאימו את ההכשרות המקצועיות לשוק העבודה המשתנה ויגדילו את היקף ההשתתפות בלמידה לאורך החיים גם של מועסקים וגם של מובטלים. הצורך חשוב במיוחד בעת המשבר הכלכלי הנלווה למשבר הקורונה, ובפרט למי שהועסקו בענפים שנפגעו. לדוח המלא, ייכנסו לאתר מבקר המדינה.